זה לא משחק לי מצאתי בסדר, סבבה? אחי, עזוב הכל. מה שמות קופסון, מה זה אני מפאוור צלע? בשמות. אנסי את האוזן. שמן חזר, ראיתי. מה זה כזה פירקי צמריך הזה, דפוק? תראה, אתה בנות כמו גלגל הצלה, אתה בטח קצת בנדה, בשמותה. שמו לך אליון בגוף למזדהם. מה הוא רוצה ממני, אחי, מה? שמו לו אליון בגוף לבן שרמוטה, תראה איזה מנופח הוא, דפוק. אין לי מוזב אחד, יא הומו. שוקי, אתה לא מתנפח. מה זה מוזבים, אחי? מה זה החרא הזה? מה קורה? רגע, מי? זה בת, אוי. כוסים לך, יא מציבית. זה לא בת, זה לא בת. זה בן אחי. אתה גדול מהם, אחי, אתה קיבלייטרים. לא עושה את זה יותר טוב, אתה יודע? דיימן. זה ארצות הוא גדול הברית מהחיים. זה פנבוי ארצות הברית. סמק, נכנס לי העשן של הסינגריה לאף, יא בן זונה. פיקו סומו. איזה מגעיל זה דפוק. אתה יורד לי דמעות באלוהים. יותר גרוע שזה נכנס לך לעין. לא, באמא שלך, לא מאמין לך. נשמע לך. יא שמן מטומטם, עוף מפה אחי, איזה חופר. אמא שלו. נראה כמו כדור שווארמה מעליך. סומו. קישטה ילד, קישטה. אחי, הילד הזה באמת בוכה על זה שדפקו לו סקאם בפאקינג משחק ברובלוקס.